נורא קל להגיד, כלום לא השתנה, וזה כל יום בן אדם אחר מגיע ואומר, למה אתם עושים את זה, גם ככה שום דבר לא השתנה. בסדר, אני חושבת שבסופו של דבר התבוסתנות הזאת היא לא תוביל אותנו משום מקום. מה אנחנו יכולים לבוא ולהתגאות ולהגיד, הנה ההישג הזה שלנו וההישג הזה שלנו וההישג הזה שלנו? לא נעשה שינוי. אני חושבת שהמצב מחריף. צריכים להילחם על דיור, כי אם אין לך ארבע קירות משלך, אין לך כלום. דפני, הוציאה מאות אלפי אנשים לרחוב, אבל בסופו של יום, בשביל לשנות את מה שאת מבקשת... את כנראה... שנייה, רק תני לסיים רגע משהו. את יכולה עד מחר לשבת ברחוב ולמחות. גם עוד מאה שנה... אני לא מחאתי, אני... שנייה, עוד להיות במעל. עוד 200 שנה נשב במעלים ונצא בכל... שנייה, ברגע שאת נמצאת במפלגה של הבן אדם הזה, הוא חייב אותך, אוקיי? הוא חייב אותך בשביל להמשיך להיות יושב ראש המפלגה, בשביל להמשיך לקבל תפקידים, והוא ישרת את האינטרסים שלך. עכשיו הוא לא משרת את האינטרסים שלך, כי יש מאחורי... כי אני נותנת לו לשרת אותך. לא, בגלל שאת... אז אני אגיד לך מה את נותנת לו, כי אין לך טופס של התפקדות ביד. אני לא רוצה שיש טופס. ויש לו 300 אלף איש שפקודים סתם. אני לא צריכה טופס בשביל... רון, את היית חלק ממש משמעותי מהמחאה הזאת. את רוצה להגיד, כאילו בירושלים, ובכלל, היה לך גם קשר לתל אביב והכל. את באמת יושבת כאן ואת אומרת שיציאה מאוחדת לרחוב במדינה הזאת אין לה ערך? אני אומרת... כי זה מה שיוצא מהמילים שלך. סבבה, אני אגיד את זה בצורה מאוד מפורשת. אני אומרת שיציאה לרחוב, בלי שהיא מגובלת בכוח אלקטורט, לא... אנחנו הכוח האלקטורט. אבל את לא בנקודה שום מפלגה, דפני. אין לך זכות הצבעה. יש לי... אף אחד לא סוחר אותך כרגע. את יודעת מה? כן, בעיקר בפן הכלכלי והפוליטי. ודפני לא מוכנה להיכנס לכל הנושאים האלה. קשה עם זה. זה כואב לי. זה... אתה מוביל 400 אלף אנשים אחריך, ואז אתה בעצם הולך הביתה? בעצם מנהיג, אם הוא מוביל מאחוריו 400 אלף אנשים, הוא צריך היה לנהור לתוך הכנסת, ככה עם שערה, בלי רחמים, עם האופנוע. עזבו אותו! הנהל שלו, תעזבו אותו! הוא רע! איפה השופט? הציוני באים על שלוש נשים! גברים! כלום, נעומת מה שקיבלנו. קיבלנו מכות רצח. הייתי שישה חודשים באוהל. התחיל להיות מאוד קר, והתחיל לרדת עלינו גשם, ולא ידענו מה אנחנו עושים. ואז החלטנו שמשם אנחנו נפלוש לבניינים. אמרנו, אנחנו רוצים לנקות את החדר הזה, להכניס את האנשים ביום ראשון לגור כבר. אז יום ראשון מכניסים כבר? בטח, יום ראשון אנשים נכנסים. בסדר, אז בסדר. בושה וחרפה, פרזיטים. אני הגעתי בגיל חודש לארץ, לא קיבלנו כלום. אנחנו מקבלים מידע על המון בניינים, נטושים, המון מקומות שלא משתמשים בהם, ואנחנו לפי זה מחליטים לאיפה לפלוש, מה אפשר להשמיש, מה אי אפשר. היינו עכשיו במסע ומתן 4 חודשים עם נעמד, שבסופו הם החליטו לפוצץ אותו. כרגע אני והבן שלי צריכים לפנות גם את הדירה, אז אנחנו נבוא לבזמה הזה. ואז אני רוצה לראות שבאמת נעמה תסתכלו לי בעיניים ושהם יפנו את האימהות חד-הוריות מהמבנה. שלום ירון. היי, מה שלומך? מדברת רונה אורבנו, הוא היא רשום לך שהוא דיבר איתך בשבוע שעבר ואמרת שתבוא... מהעשירי לשביעי 2011 ועד היום, אין לי חיים. כלום, שום דבר. לא החיים שלי, ואין לי זמן לכלום. אולי גם אני רוצה חיים נורמליים. די, כאילו אני יכולה לעבור עליה. אני גם רוצה עולה משפחה, אני גם רוצה עולה ילדים. אתה היית עשימה לבטות, בניית החומה. נכון. נכון. איך אתה יודע? אתה היית בא לשם? כן, מה? כשהתחלתם, הייתי בין הראשונים. אתה עובד בבנייה? לא, אני עובד בבנייה, לא עובד בבנייה, אבל כשהתחלתי, עוד באתי עם אותו מסע, אני חושב, עם שפה. נכון? איך אתה זוכר? זהו, הייתי שם? כן.
כן, זה הבית שלי. אני לא יודעת, לא, הייתי שם כשאתה... כן, בתוך האוהל. לא, אחר כך שמו את זה במישהו, דרסו לי את זה. נכון, נכון. ואחר כך יצאתם להליכה. לבית ראש הממשלה. אני לא חושבת שאני אהיה מסוגלת להקים עוד פעם משפחה בחיים שלי. פעם אחת נפגעתי, שלא היה לי גב, שבגלל הבעל שלי נזרקתי לרחובות. אז הפחד הזה עדיין. הייתי רוצה שלאביור יהיה עוד אחים. כמובן שלא יגורו באוהל. אני, מה שנשאר לי מהקצבת נכות, אני קונה לילד. אין לי מותרות. אם היה לי בן זוג, מה הוא היה אומר על כל המאבקים האלה? אבל הלב נשרף. מה העניינים? בשש המליאה. מי יאללה להתקשר לאוב לבני? ביי, מאמי. להתראות. דבש. אני מסתה לבדי. בסדר, מקובל. זה, זה, וזה. מי נתן לך את זה? רובן. רובן נתן לך את הדברים האלה? המטורפים. וואי, כרטיסים לפסטיגל, אבל צריך לקנות כרטיסים. לא צריך לקנות כרטיסים. מה? אמרת אמרת לאמור שהיית באוהל? לא, זה היה סוד. זה היה סוד? למה? זה לא זה לגלה את זה. אה? זה לגלה את זה. אתה לא רוצה שנגלה לה שהיית באוהל? למה? בקרוב אצלי? לא נראה לי. אני צריכה לפנות קוביה בלוז בשביל זה. צריך חתן. יש חתן גם. יש חתן? כן. אוקיי. אבל הוא גר בתל אביב. שתיים. הלו. היי. כן. היי לה, מה קורה? את יכולה להיכנס לזה לחשבון שלי? אני לא יכולה למשוך כסף, אני לא יודעת למה. אני אמורה להיות באופציה עד מינוס 8,000 שקל. חיבוק, למרות שאת מלכלכת עליי מלא. אתה רוצה לפתוח את זה פה בחתונה? אני חושב שפעם אחת אמרתי איזה משהו ואת משתמשת בו מלא. אם אני שומעת שאתה עושה מהלכים כאלה, שמעת לאחרון השום? כי אני לא עושה כרגע. זה לא שטות, זאת אומרת, זה רציני. זה מהלך ממש לא נקי ומלוכלך. מי שאמר לי, אל תעשה את זה בחיים, אמרתי, בסדר, לא עושה. תומר, שמע, אתה מבין שזה מהלך לא יציב ולא תקין? שאני וגוטלר סיכמנו שאני לא עושה את הדברים האלה? אני וגוטלר חברים, אתה רוצה להרוס את החברות בינינו בגלל הבחירות הדביליות? לא, זה שמעכשיו מפסיק. זה לא אמיתי, מה אני צריכה להתמודד? אין ספק שזו אחת מן החופות הלא שגרתיות, אבל גם אחת מן החופות היותר משמעותיות שאנחנו זוכים לערוך. כאן מול כנסת ישראל, בית הנבחרים הדמוקרטי והריבוני, בית נבחרים שעד עתה לא השכיל להבטיח את יכולת הבחירה של כל אחד ואחת מאיתנו בדרך בה אנו מבקשים לייסד את חיי הזוגיות ואת חיי המשפחה. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. מזל טוב.
אז מדברים על כ-20 רקטות שנורו לעבר סדרות. זה אומר תושבי סדרות והסביבה עוד ימים ארוכים של חיים משובשים. נכנס הבוקר ליומו השני ותברת חייהם של כמיליון אזרחים החיים בטווח של 40 קילומטרים מרצועת עזה, מאוימת ומשובשת. כל מאוד, הירי מתחדש הבוק גם לאזור מועצה אזורית אשכול, גם אזור באר שבע. כבר 10 שיגורים בשעה האחרונה עם יירוט נוסף של כיפת ברזל. אין דבר שמעציב אותי יותר מלקרוא שורות אלה. כבר ידוע בכל העולם שבמדינות בהן יש שריון לנשים, אנשים מתקדמות ומטפסות בצעדי ענק לעבר שריון, כמו בגרמניה ובלגיה, שם יש 40% של נשים בפרלמנט. ישב בן אדם, ישבו שני אנשים בסקאלה המפלגה, ונקרא לזה עוזרה של יו"ר המפלגה, וחשבו מי נשים ראשון, למה במוח שלהם, באמת, כאילו, האם אתה חושב שהיה איזשהו משהו במוח שלהם, למה הם קבעו? עושים את גוטלר ראשון ואותי שנייה, בתוך המוח שלהם. אמרו, אוקיי, רונה תהיה מוכנה, נפעיל עליה את הלחץ שתסכים. רונה הסכים, גוטלר בסוף גם הסכים. של העניין שאת אישה יש תפקיד אצל המצביעים, אני לא חושב. אולי זה שאת אישה גרם לך לוותר, אני לא יודע. זה עניין שלך. לא יודעת למה ויתרתי, אבל זה עובדה מוכחת של נשים. לך בפנים לפעמים יש מקום של, וואי, אני לא יכולה מול גברים. לא, אבל אני יודעת שיש הרבה נשים שהן מוכנות הרבה פעמים לוותר למען הגברים. אם הגוטלר שמולך הייתה אישה, נו? היית גם מוותרת להיות שנייה? יכול להיות שלא? אולי, אין לי מושג, אני לא יודעת מה היה. אז יכול להיות שגם את סובלת מתסביך שוביניסטי. יכול להיות שזה מושרש כל כך עמוק, שזה כבר אתה מיישם את הפרקטיקות של מה שאתה מתנגד אליהן, אתה מבין? אני חושבת נפשית. או שאת פחות היית בטוחה בעצמך, יכול להיות שיש פה גם כמו שאמרת דברים מאוד עמוקים בנפש של הנשים ובנפש של הגברים שיקח עוד 100 שנה עד שהם ירדו, שמראש את בפנים את היית יותר רכה כי נפל לבור הזה של מה שנשים תופסות עצמן. ואת הבאת לנו את המבנה, לפחות תעמדי שירו מי נתן לנו את הביטן. אני מאוד שמחה שנעמש נאותה לתת לכם את המבנה, אני מאוד שמחה. אני את אילנה הכרתי במהלך הפלישה שלנו לבניין הזה. אנחנו התחלנו מסע ומתן, אני ואילנה ואתי. אחרי שאילנה באמת שמעה מה אנחנו רוצים לעשות בבניין, אנחנו קיבלנו היום את הבניין ברשות. האג'נדה שלנו של המעברה אומרת לא יהיו בניינים ריקים ואנשים ללא קורת גג. המאבק לשוויון מגדרי הוא בדמי, ותופעות של הדרה והפרדה מהוות קו אדום שאני נאבקת בהם ללא פשרה.
כל גבר ישראלי ממוצע קשה לו מזה שיש לו אישה כזאת כוחנית ו... פוליטית נקרא לזה. זאת אומרת, אני חושבת שכל גבר פשוט בישראל אין באמת שוויון. אז נראה לי שלבנים בעיקר מאוד קשה עם זה שיש אישה לאדם שאו שהיא מרוויחה יותר, או שהיא נחשבת יותר, או שהיא בתפקיד כוח יותר. מה קורה? ברוכות הבאות. יושבות לנו כאן נבחרת של נשים למועצת העיר. תרגישו נוח להתמקד בנושאים שחשובים לכן. 5 דקות, אז נתחיל. החוויה הכי מטלטלת בקמפיין הזה, זה פשוט לגלות את זה, שיש מצב שיהיו מחירים אישיים מאוד מאוד כבדים לרצון, מה זה לרצון? לחוסר מוכנות לוותר על העשייה הפוליטית והחברתית, וזה משהו פשוט פנימי. נראה לי שפעם ראשונה שהמזוג שלי היה צריך להתמודד עם זה שאני מתמודדת לתפקיד פוליטי בכיר, והוא לא התמודד עם זה. וסוג שנפרד ממני במהלך הקמפיין, והגיע למסקנה שהוא לא רוצה אישה פוליטיקאית או מישהי שיש לה קריירה ציבורית. זה מאבק לא קל, זה נראה לי המאבק הכי כואב שהובלתי בחיים שלי. התוארתי לפני כמה שעות, קיבלנו 2 מנדטים. זה טוב או לא טוב? זה אומר שאני לא בפנים, בגדול. אחי, אני שמחה שניר ברקת לך, כאילו ש... טוב, תעזבי אותי מניר ברקת, מה את חושבת עליי? עלייך
ככה אני חושבת. כן, מדברת איתי על ניר ברקת, כאילו, אני אחרי חצי שנה של בחירות, מדברת איתי על ניר ברקת. את כאילו לא מחוברת למציאות, זה מדהים, כאילו. לא מדהים, את עבדת קשה, ואני לא יודעת מה להגיד לך עכשיו, אין מה לעשות, זה תוצאה שאין מה להגיד לי, מה אני אגיד לך, חבל. מה שאת חושבת, תגידי, אני רוצה לשמוע מה את חושבת. פעם זוכים ופעם לא זוכים, מה את יכולה לקרות? את פה כאילו עכשיו צריך לעשות מחשב מסלול מחדש. מה אני עושה עכשיו, כאילו? המשמעות של הענקת הפרס היא שאתם שותפים למאבק שלי בדיור הציבורי, שלא יהיה אנשים ללא קורת גג. תודה רבה. רמפת חנייה כזאת ענקית שמקיפה את כל הבניין, אפשר לעשות מעלית חנייה קטנה, ככה יצטרכו לעקור 14 עצים, רגע שנייה, ככה יצטרכו לעקור 14 עצים ו... יש אישור של האגרונום? כן, יש אישור של האגרונום, והמקום ראשון יעשה בניגוד להחלטת האגרונום, ויש לי פה 53 מתנגדים, ואני לא מוכנה כאילו לקחת עליה 53 מתנגדים שלא רוצים שיעקרו את העצים שלהם, ובצדק. Don't cry, say to yourself.